פדסטה זה ראשי תיבות של פול, חד, בית, טווח, אש. שורה ראשונה היא כל הפדסטה, 1, 2, 3, פדסטה. שורה שלישית, כל הפדסטה, 1, 2, 3, פדסטה. כל הכבוד מוישה. שורה שלישית, כל הפדסטה. Oi, מסכן של אמא נפלת? לא נורא. אמא יש המון דברים כדי שיהיה לך יותר טוב. לאמא יש כל מיני מאכלים טעימים ויש גורל ששם מכנסיים לא יפלו. ובו כל מיני בוקסרים וגופיות שיש בקר ויוגורט וסלט כדי שלא יהיה לו סליחה, אנחנו באמצע מבצע. היי, תשים את הדברים בצד ותצטרף למסגר בבקשה. היי, בסדר. שורה שלישית היא כל הפדסטה, 1, 2, 3, פדסטה.